ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. אתם בוודאי, בוודאי שמעתם את השאלה, את השאלה של הכפילות פה. תודה רבה, יישר כוח. את השאלה, מה זה ארצך, מולדתך, בית אביך? מה זה? מה זה האריכות לשון הזאת? מספיק מארצך וממולדתך, מאיפה שנולדת. מולדתך זה גם יכול לכלול את בית אביך. מה תוספת המילים ומבית אביך? שאלה. אז אני רוצה להגיד לכם היום בעזרת השם משהו מאוד חשוב, משהו מעניין, מעניין מאוד. כתוב בהמשך, ויקח אברהם את שרי אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר רכשו ואת הנפש אשר יצאו ואת הנפש אשר עשו בחרן ויצאו ללכת ארץ כנען ויבואו ארץ כנען. גם פה צריך להבין מה זה ה ויצאו ללכת ארץ כנען ויבואו ארץ, ויצאו ויבואו. נראה כאילו אתה מורח, מורח מילים. ויצאו ללכת ארץ כנען ויבואו ארץ כנען, הלוך חזור, מריחה, מורחים אותנו. מה כתוב כאן? מה כתוב כאן? בואו תשמעו. בסוף הפרשה הקודמת, בסוף, כתוב שם, ויקח תרח את אברהם בנו, ואת לוט בן הרן בן בנו, ואת שרי כלתו, אשת אברהם בנו, ויצאו איתם מאור כסדים ללכת ארצה כנען ויבואו עד חרן וישבו שם. סוף פרשת נוח, התורה מספרת שתרח, תרח, אבא של אברהם, לוקח את אברהם ואת לוט ואת שרי ויצאו איתם מאור כסדים ללכת ארצה כנען ויבואו עד חרן וישבו שם, ויהיו ימי תרח 500 שנה, וימות תרח בחרן. סוף פרשת נוח. מה זה? מספרים לך, אתה יודע שתרח חי 500 שנה, וימות תרח בחרן. באמת, את מי זה מעניין איפה תרח מת? שימות איפה שהוא רוצה. לשמה התורה צריכה לפרט וימות תרח בחרן? את השאלה הזאת שואל הספורנו. אומר הספורנו משהו ענק. בואו ננסה. וימות תרח בחרן. אומר הספורנו, ולא השתדל להשיג מה שכיוונו להשיג בנוסעם מאור כסדים. ולא בכלל אצל אברהם בהיותו בארץ כנען ובקוראו שם בשם השם עם כל גדולת שמו אז. זהו. אתם יודעים מה זה תרח? כשאומרים על מישהו חתיכת תרח, מה זה תרח? ויקח תרח את אברהם בנו ואת לוט ואת שרי ויצאו איתם מאור כסדים. לאיפה אתה הולך תרח? ללכת ארצה כנען. תרח מתעורר, מתעורר בזכות הבן שלו אברהם. בואו נלך לארץ כנען. מה יש שם? ארץ הקודש, ארץ של אווירה דארץ ישראל מחכים. בואו נלך לארץ כנען. תרח מתעורר, מתלהב ללכת לארץ כנען. ויבואו עד חרן וישבו שם, וימות תרח בחרן.
אומר הספורנו, של מה התורה מספרת את זה? ולא השתדל להשיג מה שכיוונו להשיג. תרח זה אחד כזה, התכונה של תרח, כן? להתחיל, הוא מתחיל משהו, הוא מתלהב, הוא מתחיל לעשות את הפסיעות לכיוון, הוא כבר צועד, ויקח תרח, ויצאו איתם מאור כסדים ללכת ארץ כנען. אבל המנוע נכבה מאוד מהר אצל תרח. ויבואו עד חרן וישבו שם, וימות תרח בחרן. התורה מספרת לך שמה זה תרח? זה מתחיל ולא גומר. אתם אגיד לכם את האמת? גם לי יש את הבעיה הזאת. לא להעביר את זה הלאה, אבל... בינינו. בינינו. עוד תרח אמיתי. אתה מתחיל מסכת, בוא, אתה בא נעשה, נלמד חברותא דף היומי, אתה בא נלמד משהו, אתה נלמד משניות, בוא נלמד זה, מתחילים... כן, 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 כן. שבוע, שבועיים להתראות. וימות תרח בחרן. זה, התורה לא סתם מספרת לך סיפורים על תרח. זה לא סתם. אין סתם בתורה, אין סתם. תרח מסמל את אותו אחד שמתחיל ולא גומר. מתעורר. אשתי, אני מבטיח לך שמהיום, מהיום, אני נותן יד בבית. איזה כיור את בוחרת? תבחרי חלבי או את הבשרי? עליי. יום, יומיים עשה, ביום השלישי, זהו. וימו תרח בחרן. זה תרח. עכשיו אתם קולטים את העומק? את העומק? לתרח יש נכד, נכד. אתם יודעים איך קוראים לנכד של תרח? לוט. לוט. הולך עם אברהם. הולך עם אברהם צעד אחרי צעד. אברהם יורד למצרים, הולך איתו לוט למצרים. ויעל אברהם ממצרים ולוט עמו הנגבה. לוט עם אברהם, יורד למצרים, הולך למצרים, חוזר למצרים. אני עם אברהם, וילך איתו לוט. פתאום בהמשך הדרך, והיא מריבה בין רועי אברהם ובין רועי מקנה לוט, אומר אברהם לולט, אנה תהי מריבה, יחי, לא מתאים לי המריבות האלה. בואו נחשוב על כיוון. בואו נחשוב מה עושים. המפרשים מסבירים שאברהם לא אמר ללוט להתראות. אומר לו, תקשיב, אני רוצה שאתה תחליט איפה טוב לרועים שלך להיות, עם השמאל והימינה, עם הימין והשמאלה, תחליט אתה איפה טוב לרועים להיות. לא אני ואתה, אני ואתה נשארים ביחד. היפרד נע מעליי הכוונה לרועים. מה עושה לוט? ויסע לוט מקדם. הבנתי, אברהם, אני, טוב, אני נראה לי שאני הולך לסדום. מה קרה? אבל עשית איתי כברת דרך כל כך יפה, בוא נמשיך. אל נא תהי מריבה, בוא, אל תיפרד ממני. התכוונתי רק לרועים, שהרועים ייפרדו, לא אני ואתה. ויסע לוט מקדם, הסיע עצמו מקדמונו של עולם, אמר, אי אפשי לא באברהם ולא באלוקיו. לוט פורש. יושע תהיה בר... אתה התחלת יפה, התחלת יפה. הוא התחיל יפה בפרשה, התחיל ממש בצורה מכובדת. לך לך מארצך, והתורה מספרת איך שהוא הלך עם אברהם יד ביד. איך זה שלוט פתאום חותך? מה קרה לו? מאורה. אה? מאורה. לוט זה נכד של תרח. הסבא, הסבא, גם היה כזה, מתחיל לא גומר. התכונות האלה של הסבא עוברות לילדים,
לנכדים, לנינים. זה מפחיד, רבותיי, זה מפחיד. אתה צריך לדעת. סבא זה לא עוד אחד. סבא, יש סבא תרח. אתה תראה את הנכד שלו גם כן מתלהב, רוצה, אבל זה לא אומר שהוא יזכה להמשיך. איזה כואב זה. איזה פחד זה. לוט, התורה מספרת לך שגם הוא התחיל יפה, כמו סבא שלו, אבל לא זכה לסיים. ויאמר השם אל אברהם, ויאמר השם אל אברהם. רבותיי, אתם הולכים עכשיו לקבל שי צנוע על החג. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, מההשפעה הארצית וממולדתך, מההשפעה של הקרובים יותר ומבית אביך. אם אמרת לי מולדתך, איפה שנולדת, למה אתה צריך להגיד ומבית אביך? כן? פה כתוב שהשם אומר לאברהם, אברהם, אל תהיה כמו אבא שלך. אבא שלך מתחיל, מתלהב לי, באמצע נופל. באמצע הוא נופל לי הבן אדם הזה. תראה איך זה השפיע על הנכד שלו, עלות. אל תהיה כמו בית אביך. אברהם, אני מבקש ממך, אתה מתחיל משהו, תעשה טובה, תתחיל, תגמור. אני מבקש, אני מבקש ממך, אתה תלך מבית אביך. אל תהיה לי כמו תרח וכמו לוט. אומרת התורה, ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו, ואת כל רכושם אשר רכשו, ואת הנפש אשר עשו בחרם, ויצאו ללכת ארץ כנען, ויבואו ארץ כנען. הנה החידוש. אברהם, ויצאו ללכת ארץ כנען, ויבואו. הנה, הנה, כאן. כאן התורה מגלה לך שאברהם הלך מבית אביו. הוא הלך משם. הוא הלך מבית. בית זה פנימיות, מהפנימיות, מהתכונות הפנימיות של אבא שלו. אבא שלו יוצא ללכת לארץ כנען ונתקע בחרן. אברהם יוצא ובא. הוא מתחיל ובא, מגיע, מסיים. זה אברהם. זאת אומרת, מעשה אבות סימן לבנים. אם אנחנו רוצים, כן? אם אנחנו רוצים להיות, להידמות לאבותינו הקדושים, התורה מלמדת אותנו. סבא אברהם היה שונה מתרח. תרח מתחיל, כשאתה רואה מישהו מתחיל משהו, לא מסיים, זה התכונה הטבעית שיש לכולנו. תרח ולוט, שניהם אותו כיוון. וזה קיים אצל כולנו התרח הזה. וכולנו מצווים, לך לך, תלך מהתרח שנמצא בתוכך. מה כן? תהיה כמו אברהם אבינו. ויצאו ללכת ארץ כנען, ויבואו ארץ כנען. אני רוצה להוסיף, אבל אתם יודעים ששמים תמיד על העוגה, בעוגות הרציניות, שמים על הקצפת, על הקצפת, העוגות הרציניות שמים דובדבן. חז"ל אומרים, המתחיל במצווה, המתחיל במצווה, אומרים לו גמור. מה כתוב כאן? הוא התחיל במצווה, מה זה אומרים לו גמור? אדם שהתחיל, הוא גומר, לא? אם התחלת להניח תפילין של יד, מישהו צריך לבוא אליך באמצע, תשתדל גם אחרי שאתה גומר את התפילין של היד, לשים תפילין של ראש. אל תעצור רק עם התפילין. אף פעם לא באו אליי כשאני הנחתי תפילין של יד, ואמרו לי, תגמור בבקשה לתפילין של ראש. לא, אף אחד לא אמר לי את זה. מה זה שחז"ל אומרים, המתחיל במצווה אומרים לו גמור? אני חושב שמה שאמרנו, זה כתוב כאן במה שאמרנו. המתחיל במצווה, כל אדם שמתחיל במצווה, מיד יש לו את התרח שלו בתוכו, שאומר לו, די, מספיק, אין לי כוח. בוא, עזוב, לא צריך, מספיק להגיע עד שיר של יום. מספיק. לא צריך יותר מזה, פתאום הקטורת עלינו לשלם. זה מותר, זה סוף התפילה, לא חייבים לגמור תמיד עד הסוף.
אפשר לדלג פה, אפשר לדלג שניים, כן? כל פעם אתה מתחיל שניים מקרא ואחד תרגום, אתה מתחיל, נשאר לך רק את שישי ושביעי. פתאום בא לך יצר הרע, בואו נשאיר את זה לסעודת שחרית. נשאיר את זה לסעודה שלישית. אפשר להשלים עד שמחת תורה. תרח, זה תרח, תרח, הנה הוא תרח הגיע. אומרים חזל, המתחיל במצווה, מיד מגיע לו תרח הפנימי שלו. אומרים לו גמור. מי זה אומרים לו? משמיים. אל תחשוב שכשאתה התחלת מצווה וסיימת אותה, בואנה תקשיב, אני מושלם. התחלתי, סיימתי. לא, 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 המתחיל במצווה, אתה יודע למה סיימת? אתה מצד עצמך תרח שלא מסיים, אבל משמיים כשאתה מתחיל, אומרים לו גמור, השם דוחף את הבן אדם. נו, נו, עוד קצת, עוד קצת, נו, בבקשה, עוד, בוא, עוד, עוד טיפה, עוד, גמור. גמר. הגמר, אם הגעת לגמר, תדע לך כי אמרו לך לגמור, כי דחפו אותך לשם, כי השם שולח סיבות לדחוף אותך לשם. אבל בלי האומרים לו גמור, אנחנו לא היינו גומרים, אנחנו תרח. היינו נשארים בחרם. וימות תרח בחרם. זה דבר תורה שרציתי להגיד לכם. מה זה תרח? מה זה לוט ומה זה אברהם? מה זה נקרא להתחיל? אבל זה לא מספיק. תדע לך שהעיקר זה הלסיים. שהשם יזכה אותנו. אנחנו עדיין בדרך, עוד לא הגענו לכלום. וזה המיוחד שיש כאן.